שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלנו. בסרטון זה אזכיר 10 בעיות נפוצות שרכבי יונדאי אלנטרה משנת 2010 עד 2015 נוטים לחוות. מספר 1. מצמד ההיגוי נוטה להתפורר עם הזמן. בעיה זו גורמת למשחק ההיגוי ולרעשי צקצוק בעת סיבוב ההגה מצד לצד ובנסיעה בכבישים לא ישרים. מספר 2. המנוע בחלק מכלי רכב אלו נוטה להיעצר בזמן נסיעה. ברוב המקרים הבעיה נגרמת על ידי חיישן מיקום גל הרכובה פגום. מספר 3. תיבת ההילוכים האוטומטית בחלק מהרכבים הללו נוטה להחליק והיא מפתחת גם תנאי העברה קשים. מכיוון שבעיות אלו מחמירות, התוצאה הסופית היא בדרך כלל כשל מוחלט של ההילוכים ויש לתקן או להחליפו בחדש. מספר 4. מסווה הגלגלים הקדמיים בחלק מהרכבים הללו נוטים להרעיש בין 100,000 ל-150,000 קילומטרים ויש להחליף אותם. מספר 5. דופנות הצילינדרים של כמה מנועי בנזין בנפח 1.8 ליטר נוטים להישחק על ידי בוכנה שחוותה בלאי חריג. כאשר הבעיה חמורה המנוע משמיע רעש הידוע בכינויו סתירת בוכנה. במקרים מסוימים, סוכנויות יונדאי בארצות הברית מחליפות את החלק התחתון של המנוע באחריות כדי לפתור את הבעיה. מספר 6. סולנואיד נעילת ההילוכים בחלק מרכבים אלה המצוידים בתיבת הילוכים אוטומטית נוטה לתקלה הגורמת לחילופין להישאר תקוע בחנייה ויש להחליפו. מספר 7. מגפי הסיבי נוטים להיקרע עם הזמן ולגרום ללכלוך ומים להיכנס ולפגוע במפרק הסיבי. מספר 8. בולמי המתלים בחלק מרכבים אלו נוטים לחוות בלעים מהיר הגורם לרכב לתהות על הכביש ולנסיעה קשה בעת נסיעה על מהמורות ויש להחליפם. מספר 9. רפידת מעצור דוושת הבלם הגומי בחלק מדגמי 2013 נוטה להישחק במהירות וגורמת לאורות הבלמים להישאר דולקים כל הזמן. החלפת רפידת הגומי השחוקה בחדשה פותרת את הבעיה. מספר 10. הצבע החיצוני בחלק מהרכבים הללו נוטה להתקלף עם הזמן. אלו 10 בעיות נפוצות שרכבי יונדאי אלנטרה בשנים 2010 עד 2015 נוטים לחוות.